בורחים מהישיבה, בורחים מזה, ויוצאים אחר כך שורש, פורה, ראש ולענה. זה מה שיש. מררים את החיים שלהם, ולא אומרים שהם אשמים. הם אשמים. אם היו מתנהגים בצניעות בבית שלהם, גם הבנים היו הולכים בדרכיהם. היו נעשים צדיקים, נעשים ישרים, הולכים בדרכי התורה. אלה שלבשות פאה נוכרית, משנים את החמש שזה מותר. לא רוצים להאמין שזה אסור. אומרים להם שאסור. כך פסוק הגאונים, עשו חרם, עשו ככה. ויקו גאוני עולם, הגאון מווילנה, הגאון יעבץ, הגאון חתם סופר, מהר"ש חיות, עוד כמה גדולים, כולם כתבו שזה אסור. והם אומרים, לא, למה שותק אדמו פלוני? רואה את ביתו הולכת גם ככה ושותק. למה שותק רב פלוני? אשתו הולכת גם ככה. זה, משלים את עצמם. בשביל שמשלים את עצמם זה, אין להם מסתרי מצפון. אם עושים את זה לכתחילה, חושבים שזה מותר. ומי שלא עושה ככה אדרבה, בזים לו. וכן, עוונם כפול כפל וכפליים. איפה יראת שמיים? איפה האדם צריך להיות, שיחוש לדברי גאוני עולם, שכתבו את זה בספרים שלהם? וכי אני בדיתי דברים מדבי, כל זה הבאתי אותם בפוסקים. כולם, אחד השני, כולם כתבו שזה אסור. לא בדיתי דברים מדבי. וכולם אומרים שאסור. למה נעבור על דבריהם? בשביל מה? למה נעבור? בשביל שיופי מעט? וכי חסר יופי בכובעים יפים? חסר משפחות רשפות? משהי נקמה? מה יש? תלבוש את זה וגמר. גם כזה צניעות. זה הדרך של התורה. צריך אדם להתרחק מדברים של פרצות. לעשות סייג לתורה. לא לעשות שלום, שאנשים ישתכלו בשערו שלה. בשביל מה עושים את זה? ואני מזהיר פעם, השכם וערב, ועדיין כל אלה שרוצים עושים. מורות בבית ספר, עדיין ממשיכות. ובנות לומדות מהם. המורה שלי לבשת פאה נוכרית. כשבא להתחתן עם איזה יהודי, אומרת, מה, אני לא הולכת, רק פאה נוכרית. לא רוצה. כשבאים לדבר על התנאים שביניהם, מתחילה לומר, אני לא רוצה רק פאה נוכרית. ויש בחורי ישיבות, תצטנע עוד בשמוע, בחורי ישיבות, מתנים תנאי עם האישה, רוצה דווקא פאה נוכרית. עיניים נעים ולא יראו, טחו עיניים לראות, פוסקים לא רואים, אווירים, לא רואים פוסקים. למדים בבא קבע, למדים בבא מצעה, בבא מטרה. ואת הדברים האלה לא יודעים, לא רוצים לדעת. אפילו יגידו להם לא יאמינו. ונותנים שהם תנאי, לבחורה, אפילו הבחורה טובה, רוצה ללבוש מטפחת או כובע, אבל לא, תבשי פאה נוכרית. אוי לא אהבו הבחור הזה, זה אינו יראת שמיים, הוא רשע, חוטא או מה חוטא? ואין שעושה דבר כזה. כף חיים בואו לשאול אותי, מה לעשות עם בחור כזה? אמרתי, אסור לקחת אותו, זה רשע, אסור לקחת אותו. זה לא יראת שמיים, לא שווה כלום התורה שלו, זה כמו דייג האדומי. שכל מעשיו הם מושחתים. איפה יראת שמיים? ואנו עכשיו, תמיד תשובה, כולם צריכים לחזור בתשובה. למי צריך לחזור בתשובה? רק על הדברים הרעים, שהם גלוי עריות, שפכו דמים? על מה לחזור בתשובה? כל אלה הדברים, שכולכם מצווה אותנו. עבירו שאדם דש בעקביו, ותופסים אותו ביום הדין. חונקים אותו ביום הדין. אין עבירו שאדם דש בעקביו. ראי אותם, משלה את עצמו שזה מותר. הנה רב פדוני, הנה רב אדמו"ר פדוני, שיש לו כחש, ביתו ככה. בזה לומדים פוסקים? זה ככה לומדים מלאכות? אין לנו פוסקים שלמדו מהם? כל אלה הפוסקים שלנו, שחיים בפיהם, גאוני עולם. לא להאמין להם? למי להאמין, כן? לכן, כל הדברים האלה שאני אומר. חייב אדם מתנהג אפילו לפנים בשנת הדין, אפילו לא היה כך. כל שכן, אלה שהם באמת הסתובבותם בהרי קודש, גדולי עולם, שכתוב ככה. צריך כל אחד להיזהר. והייתי נצמתו לאיש כזה מושחת, שדורש דווקא שלבוש כובע. זה לא אברך ישיבה, זה אברך רשע. צריך לגרש אותו. יחפש לו אברך טוב, שידע את האמת, ויאמר, טוב, מסכים על מטפחת ראש, על כובע. למה אני לא דווקא פאה נוכרית?
מה יש לו בעיניים שלו? בשביל מה? מה, עיניו עבורות? לא ראה פוסקים? לא לומד?